טוב, אז מה הולך כולם? היום אני הולך לצייר ארנב, כן, שמעתם נכון, ואני הולך ממש להראות לכם את התהליך, ולהסביר איך אני באמת מגיע לציורים שאני כל הזמן מצלם לכם, ציורים בשחור לבן. עכשיו, אני מצלם לכם את זה בהילוך מהיר. עכשיו, אני רוצה שתראו איך אני עושה את זה שלב אחרי שלב, אני הולך להסביר לכם, ובין לבין אני אעשה חלקים של הילוך מהיר, אוקיי? טוב, קודם כל פותח את הסרטון ביוטיוב, אפשר בקלות לראות שיש בסרטונים ביוטיוב שמראים באמת איך לצייר כל מיני ציורים, וזה עדיין לא פשוט כי יש את הסקיצה, אחר כך צריך לעבור על זה היטב, שזה יהיה בצורה נכונה, כי חיה צריך כמה שיותר לדייק, אם לא אני אצייר חיה אחרת בטעות. אז קודם כל פתחתי את הסרטון ביוטיוב, ובואו נתחיל לראות מה הוא רוצה, ונתחיל לצייר. יש לי פה עיוורון, מחק מחדד, מספריים, ובואו נראה מה הוא עושה. אוקיי, עכשיו החלק הראשון, בואו נתחיל לראות מה הוא עושה בסרטון, ובקלות מאוד אני יכול להתחיל לצייר, אני מפעיל את הסרטון ועוקב אחריו. אם אני רואה שאני צריך לתקן משהו, אני עושה את הסרטון, מתקן עם מחק, עם עיוורון, הכל. בואו נתחיל לראות. אוקיי, הוא מתחיל, בשביל לצייר את הארנב, הוא מתחיל בעיגול. כן, עיגול כזה. לקחתי ממש בריסטול ענק, A7, זה לא A4, אבל זה יותר טוב. בכוונה לקחתי בריסטול גדול, שייצא יפה וטוב. עכשיו אני מתחיל לצייר את העיגול, אני אעשה כמה שיותר, יהיה לו רדיוס טוב ועיגול, שיהיה כמה יותר עיגולי, מה שנקרא. אז בינתיים אני אעבור לכם הילוך מהיר, איך אני עושה את כל הסקיצה, ונמשיך בסרטון. אוקיי, אז עשיתי שנייה את הסרטון בשביל להראות לכם מה עשיתי עד עכשיו. כפי שראיתם בהילוך מהיר, באמת ציירתי את האוזניים, זה הראש שלו, זה הגוף שלו, הנה הכפות רגליים, הנה הידיים, זה כנראה הולך להיות האף, ובואו נמשיך בהילוך מהיר ונראה מה יוצא לנו. שימו לב חברים, עכשיו אחרי שסיימתי את הסקיצה, אתם רואים שבראש פה אני ממש עברתי על הקווים, ועשיתי שהקווים יהיו הרבה יותר פרוותיים, והצבתי אותם. עכשיו אני כבר עברתי את החלק של הסקיצה, עכשיו אנחנו עוברים לשלב השני. השלב השני זה בעצם ממש לעבור על הקווים ולעשות אותם הרבה יותר פרוותיים, כי מה שאתם רואים פה זה ממש עיגולים וקווים, זה רק כאילו הדמיון איך זה הולך להיראות, ואחר כך עוברים על זה בצורה הרבה יותר מקצועית וחזקה. אז בואו נמשיך בתהליך ושימו לב איך זה בהילוך מהיר. ועכשיו אנחנו בשלב השלישי, ולפי דעתי הוא הכי כיף לי, וזה בעצם שלב הצביעה, שבמש אני ממלא את כל הארנב בפרווה. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, היה פה עוד קווים, היה את העיגולים האלה של הסקיצה. מחקתי את העיגולים שלא השתמשתי בהם בכלל, מחקתי אותם בכלל מהציור, ובקווים שכן השתמשתי, ראיתם, הדגשתי את זה עם קו עצמו, אוקיי? וכל הקווים שהיו פה באמת מחקתי אותם, גם הפנים, אתם רואים, הוא יותר חלק. זה הרבה יותר קומפקטי, ואפשר להמשיך לצבוע בצורה הרבה יותר נעימה ובטוחה ומקצועית. אז בואו נעבור לשלב הצביעה. אז כפי שאתם יכולים לראות, אני ממש בפינישים אחרונים, אני ממש כבר סיימתי את הארנב, וכפי שאתם יכולים לראות, יש חלקים שהם ממש קיים כמו החלק הזה, כמו החלק של הראש, ואני ממש מנסה לעשות כמה שיהיה דומה לארנב, כפי שראיתי כבר עשיתי ממש פה שפם קטן, זה מה שאני עומד באמת אמור לעשות, אני אמשיך קצת, הנה אני עכשיו אמשיך תוך כדי לאשר את מה שלא, להעיף פה את כל הלכלוכים, שיהיה נקי ומתוחצח, וזהו סך הכל, לפי דעתי זה הכל. אני אעשה פה את החתימה שלי מתחת לארנב. זהו, סיימנו, בואו נראה לכם פינישים ונעשה לכם מונטז של כל הארנב.